לא, אנחנו אחרי זה נדבר. סבב אותו, סבב אותו, תפתח אותו. יפה מאוד. כן, תוציאו אותו החוצה קצת, תעשה אגבה, בדיוק, תעשה אגבה. איך הוא קל, נכון? מאוד מאוד קל, התיק מאוד מאוד קל. יש לו פה גם את ה... התיק מאוד מאוד קל, הלאגר עם מתכת, חיתוך לייזר. יפה מאוד. סגור. רגע, זה מתכת פה, נכון? זה מתכת. נכון, זה טוב. אלומיניום מאוד קל. סגור. זה תיק שאין לאף אחד בארץ. יפה מאוד. ייחודי. וזה לא משחיר. לא משחיר, והכל קל. אפשר לרקוד, נראה. ביד אחד גם אפשר.